אתה הנכס של עצמך, ולא הבית שלך. תצבור חוויות, ולא רכוש. אז אם כבר בוא נתחיל מההתחלה. מי אתה? אמיר פרלמן, אבא לילדים, בעל של סימה, ומורה להרבה אנשים פה בארץ שלומדים צ'יקונג וטאי צ'י. ואני נהנה ממה שאני עושה יום-יום. לעשות מה שאתה אוהב, זה מה שאתה עושה. אני עושה את מה שאני אוהב, למדתי להתפרנס מזה. משלמים לי בשביל להיות מי שאני בכל מקרה רוצה להיות. זה המשרד שלי. ואז אני פשוט עושה את זה מפה, כי בתוך הבית, אבא, לא נותנים לי לעבוד, זה לא אפשר. אני יכול רק להדליק את המנגל? לא. מה לא? לא, בבקשה, לא. שימי את זה בבקשה בכיור. תלכי עליי. אני לא מלמד טאי צ'י כאומנות לחימה. אני מלמד אותה כאומנות של תנועה, בריאות. מי שרוצה מגיע לסדנאות מיוחדות שבהם הוא לומד את האומנות לחימה שלי. אבל אני באתי מאומנויות לחימה פרופר. כאילו המסלול שעשיתי זה מלחימה לרפואה. אז איך התחלת עם זה? איך גילית בעצם אומנות לחימה? האמת שאת האומנויות לחימה גיליתי כמו כל ילד ישראלי כשהגעתי למכון שמשון בנתניה ופגשתי שם את אימי, ההונגרי המשוגע שהמציא את הקרב מגע. ואחרי זה גלגלתי בין האומנויות לחימה שכולם מתגלגלים ביניהם בגיל מסוים, אני חושב. כשאתה גדל ברחוב של נתניה ומבין שעדיף לך כן לדעת מאשר לא לדעת. החלטת להמשיך עם זה, אבל אנשים עוצרים שם. אז זהו, שקודם כל הייתי ילד אקסטרים, ממש. גלישת גלים, סנפלינג. הייתי גולש גלים מהראשונים שהיו בארץ ממש. יום אחד שאני רץ לים, ראיתי בן אדם עומד על החוף ועושה תנועות שדי פנטו אותי, אפשר להגיד. לא הבנתי מה הוא עושה, אבל זה היה מין וואו, הייתי חייב לנסות לעשות את זה. אז עמדתי מאחוריו, שקט כזה, בלי שישים לב. לפחות חשבתי שהוא שם לב, ועשיתי מה שהוא עשה. ואז כשהוא סיים, הוא הסתובב עליי ועשה לי כזה, ילד בוא. ואז באתי והוא אומר לי, אתה רוצה ללמוד? אמרתי לו, כן. אז הוא אומר לי, אוקיי, אז תבוא ביום זה וזה. אמרתי לו, תודה, ואז שאלתי אותו, מה לומדים? ואז התברר שמה שהוא עשה זה היה טאי צ'י. אז אמרתי, אוקיי, אז אני רוצה ללמוד טאי צ'י. טאי צ'י היום רוב הציבור מתרגל את זה כאומנות של ריפוי של הגוף, ועבודת גוף נפש כזה, סוג של מדיטציה בתנועה. האיש שאני למדתי ממנו, happened to be בחור אנגלי שחי בארץ באותה תקופה. למדתי אצלו, והטאי צ'י והצ'יקונג, הוא הכריח אותי ללמוד צ'יקונג. וכשאמרתי לו, למה? אני באתי ללמוד את זה. הוא אומר לי, כי חשוב שקודם תדע לרפא את עצמך, לפני שתיפצע. אז צ'יקונג זה בעצם... צ'יקונג זה עבודה פנימית. אבל ברבות הימים, צ'יקונג התפרסם בעולם כאומנות של ריפוי. והאמת היא שמה שקרה זה שיצא לי לחוות את זה בעצמי. כשנפצעתי בתאונת דרכים, הייתי מוזיקאי. ובדרך חזרה מאיזושהי הופעה, האוטו ירד מהכביש, ואני התרסקתי, טוטלוס. לא הייתי דקה בכיסא גלגלים, אבל הרופאים חשבו שלשם אני הולך. ופשוט התחלתי לתרגל, התחלתי לרפא את עצמי באמצעות זה. ואני הייתי גולש גלים וצוללן. אז מה שרץ לי בראש, אמרתי, אוקיי, קחו אותי לסיני, אני מכיר בדיוק מפרצון קטן, שיש בו חול, ואחרי כמה מטרים ספורים שנכנס לתוך המים, יש עומק. אתה יכול ממש לגרור את עצמך לתוך המים, ואז הייתי עם שנורקל כזה של צוללני ריפים, שזה מטר ומשהו שנורקל, והייתי פשוט מתרגל מתחת למים. 5-6 שעות של אימונים מתחת למים, יום. ו3 חודשים אחרי זה חזרתי הביתה, שזוף, שרירים, מבסוט, והולך על 2 רגליים. זה נותן לך הרבה כוח הסיפור הזה, כי כשאתה עוסק בריפוי בתנועה, ואתה עשית את זה, נותן לך המון כוח. מהשלב הזה ידעתי שיש לי זהב בידיים, ושעכשיו אני רוצה לחקור את זה לעומק. מאותו רגע לא היה שום מקום רחוק מדי, שום ספר עבה מדי, שום הר גבוה מדי. איפה שהידע נמצא, אתה תמצא אותי שם. התחלתי לחפש. בדרך עברתי דרך כל מיני מקומות וכל מיני אנשים. לפעמים לא מצאתי את מה שרציתי. וכל פעם שהגעתי למורה הנכון, אז פשוט נשארתי שנים עד שיצאתי משם עם הידע. לא שנשארתי שם פיזית שנים, אלא הייתי בא והולך. זה היה מן הטריפ המוזר שלי. חייתי באירופה 10 מהחיים שלי, והייתי מוזיקאי הרבה מאוד שנים, התפרנסתי במוזיקה. וההופעות שם נגמרים פחות או יותר אחרי קריסמס. ואז זה חוזר פחות או יותר במאי. והייתי פשוט תופס את החודשיים-3 האלה, טס לסין, יושב ללמוד. והייתי בקליק אחד עובר מגיטרות ובירות.
פשוט מתאמן מהבוקר עד הלילה. ומאז התקדמת ללמד אחרים. זה לא קרה כל כך מהר. אני חושב שאחרי משהו כמו 31 שנה שאני מתאמן. אחד מהמורים שלי, הוא היה ראש המכון הבינלאומי לצ'יקונג רפואי. ואז הוא יום אחד אמר לי, אמיר, אתה מאסטר, אתה צריך לפתוח בית ספר. אני הסתכלתי על המבט של כאילו, סליחה, אתה השתגעת? אתה יודע כמה עבודה זה? ואז הוא אמר לי, האמת שאני דווקא יודע, כי הוא ניהל את המכון הבינלאומי לצ'יקונג רפואי 20 שנה. ואז הוא אמר משפט שבעצם פחות או יותר התחיל את כל הסיפור הזה. הוא הסתכל עליי, הוא אומר לי, הידע הזה שצברת, הוא לא שלך. הוא לא בשבילך להשתעשע בו בבית. אתה מחויב. הידע הזה מחייב, אתה חייב להעביר אותו. אנשים צריכים אותו. אז הסתכלתי עליו כזה, אמרתי לו, אני יכול כמה ימים לחשוב על זה? ואז בתקופה ההיא היינו עולים לסקייפ, אז היינו נפגשים כל יום ראשון. והוא אומר לי, בטח, אתה יכול להחזיר לי תשובה חיובית ביום ראשון. ואז אמרתי לו, אוקיי, תגיד לי מה עושים, אין לי מושג מה אתה רוצה ממני. והוא אומר לי, דווקא יש לך מושג, למדת, לא? אחלה, אתה גם יודע איך ללמד, פשוט תהפוך את השולחן. משם הגעת ללמד בארץ. אז הבנתי שאני הולך לעשות את זה. הבנתי שהולך להיות בית ספר. ואז הוא שלח אותי להיבחן כמאסטר בצ'יקונג רפואי. נסעתי לסין להיבחן, והאמת שלא הייתי בטוח בכלל שזה עדיין any good, כאילו אני מתרגל הרבה שנים, ואני יודע שאני יודע, אבל בין זה לבין לקבל תואר של מאסטר, כאילו זה היה נראה לי אפילו מופרך קצת. ואז הגעתי לשם, ובבחינות האלה התברר שאני דווקא מהטובים. ופתאום הבנתי מה הוא אומר. כאילו עד אז, כשהוא אומר לי, אמיר, you're a master, הייתי אומר, תשמע, ג'רי, בחייך. דחיל, ופתאום אני עומד שם בסין, וזה 5 ימים של בחינות. ומיום ליום הביטחון שלי גדל. הבנתי שאני יודע. הבנתי שעשיתי משהו ב30 שנה האלה. I'm pretty good, actually. כן, נפל לי האסימון הזה לאט. ואז חזרתי, ושיתפתי אותו בזה. אמרתי לו, אתה יודע, ג'רי, אתה צדקת. כי כשאני אמרתי לו, אבל הסינים, חסר מי שילמד, אמר לי, אמיר, אתה יכול לעשות בית ספר להרבה סינים. אמרתי, אוקיי, אבל כאילו הייתי צריך לראות את זה. ואז חזרתי בהרגשה אחרת. ועברתי ממש טוב את המבחן, אבל חזרתי וכבר ידעתי שאני הולך לעשות את זה, ואמרתי לעצמי, אוקיי, אם אני עושה את זה, אנחנו עושים את זה עד הסוף. אנחנו נגיע למצב שלא יהיה חור בישראל בלי מדריכי טאי צ'י טובים, מדריכי צ'יקונג טובים. אני אגרום לזה לקרות. ופתחתי בהתחלה בפרדס חנה ובבית שמש, ואחרי זה התרחב ליגור, פרדס חנה, תל אביב וירושלים. ואז קניתי מגרש בצוקים, אמרתי, אם אני הולך לעבור בצוקים, הולך להיות טאי צ'י וצ'יקונג בצוקים. והיום אנחנו ממש מטבעון בצפון ועד צוקים בדרום, די מכסים את הארץ בצורה יפה. אתה מדבר על סימה, איך הכרת אותו בכלל? איך הכרתי את סימה? במחזור הראשון של הבית ספר שלנו, היא הייתה סטודנטית בבית שמש. והאמת שהיא הייתה סטודנטית מופלאה, ואחרי שהיא סיימה את הלימודים שלה בהצטיינות יתרה, ויש בערך 5 אנשים מתוך 1,000 שסיימו בהצטיינות יתרה, לאט לאט התחילה לעבוד איתי ופשוט נהיה, כאילו. כרם עצמו. לגמרי. זה היה איזה משהו שלפחות אני לא תכננתי כזה דבר, אבל זה כאילו, זה מה שנייה. והנה, אנחנו ביחד, יש לנו 2 ילדים קטנים, אנחנו בונים פה בצוקים מקום. אז למה החלטת להישאר בצוקים? א', אני עדיין מתרוצץ בכל הארץ ומלמד, כאילו, אני מגיע לפה בימי רביעי בלילה, וראשון עד רביעי אני נמצא במרכז ובצפון, אבל התאהבנו בצוקים, ממש התאהבנו במדבר. חיים שכאלה, איזה ערכים לדעתך חשוב לתת לילדים? א', אני חושב שטאי צ'י עוזר לך בחינוך של ילדים קטנים וגדולים, ובכלל בהתמודדות מול החיים. כי בטאי צ'י יש עקרון, there's never force against force, אין כוח נגד כוח. והעיגול חזק יותר מהקו. וגם כשאני מחנך את הילדים שלי, וגם בהתמודדות מול החיים, ולחיים יש התמודדויות. אז החוכמה היא לא להפעיל כוח נגד הכוח, אלא לקחת את זה ולהטות את זה, למצוא את הזווית שבה אתה מוצא בזה יתרון. ואני חושב שאתה צריך לגדל את הילדים שלך על the art of slow living. רוב האנשים מבלים את רוב החיים שלהם כשהם נוכח נפקד בהווה של עצמם. כי אתה כל הזמן רץ בין מחשבות על העבר לתוכניות לעתיד. ואז המקום היחיד שאתה לא נמצא בו, הוא המקום היחיד שישנו, בכאן ועכשיו. The art of slow living זה האומנות של לחיות את הרגע. להיות נוכח בו זה גם להיות נוכח מול הילד שלך כשצריך אותך, להיות נוכח עם עצמך כשאתה צריך את עצמך, בדרך כלל לך זמן לזה. ובעצם מגילכם, בסוף תיכון ועד הפנסיה, אף אחד לא עוזב אותך בשקט. ואני תמיד הייתי אומר לילדים הגדולים שלי, קח את הזמן, אל תמהר ללכת ללמוד, עזוב, תנשום, תהנה. תסתלבט, כי כרגע השתחררת מהצבא. עוד שנייה, אתה נכנס לתוך מירוץ שפעם באה שאתה מוצא את עצמך במעמד הזה, אתה בפנסיה. בלי היכולות שיש לך כרגע, אז תהנה מהם. אז איך אתה מצליח להיות אבא לילדים פה כשאתה בראש בכלל, בכל מיני מקומות ברחבי העולם? קודם כל, הם בראש מעייניי, כאילו, ואני קודם כל אבא ואחר כך כל השאר. ואני לא חושב שזה 2 דברים שהם בסתירה. אני חושב שהחינוך היחיד האמיתי שאתה יכול לתת לילדים שלך, והדוגמה האישית שאתה נותן, כל היתר שטויות. הילדים לא טיפשים, כמו שאני מניח שאתם יודעים, והם לא משתכנעים
משתכנעים ממה שאתה אומר, הם משתכנעים ממה שהם רואים, והם רואים. אז אתה יכול לספר על סיפור שאתה רוצה, הילד רואה אותך בתור מי שאתה באמת, לא בתור מי שהיית רוצה להציג את עצמך. ואם תהיה איתו אמיתי, אז הוא ילמד שצריך להגיד את האמת. ואם תהיה אמיתי גם באיך שאתה חי את החיים, אז הוא ילמד את זה. הוא יקבל את ההשראה הזאת, הוא ילך עם זה. אתה חושב שהילדים שלך יבחרו גם בדרך כזאת של חיים? זה לא משנה, ממש לא משנה. זה כמו שכמוזיקאי, אני לא ציפיתי אף פעם שהילדים שלי בהכרח יהיו מוזיקאים. הם כולם מקבלים אצלי את הצ'אנס ללמוד טאי צ'י וללמוד צ'יקונג. כל אחד שיעשה את הטריפ שלו, כאילו, שיהיה מבסוט. אני אתן לך טיפ. אם היום שבו אתה חוזר מהחופש הוא יותר מגניב מבחינתך מאשר היום שיצאת לחופש, you're good. עשית טוב. אוקיי. זה הטיפ הכי גדול. תודה רבה, מי. באהבה גדולה.